ההבדל בין הזרקות בוטוקס וחומצה הילורונית שמדובר על שתי חומרים שונים. בוטוקס בעצם הוא רעלן המופק מבקטריה שנקראת קלוסטרידיום בטולינום. אנחנו מזרקים אותו לתוך השרירים של הפנים. מדובר על בין הגבות, השרירים של המצח ומסביב לעיניים. זה השלושה אזורים הקלאסיים שמטפלים בהם בבוטוקס. הטיפול הוא לבין 3 עד 6 חודשים בלבד. חומצה הילורונית הוא חומר מילוי, שהוא חומר טבעי לגוף שלנו. עם השנים, כמות חומצה הילורונית המופקת על ידי הגוף היא קטנה יחסית, וצריך לעשות את ההשלמות על ידי הזרקה מבחוץ. הטיפול בחומצה הילורונית נותן לנו אופציה לעשות מילוי של לחיים, שקעים ברקות, מילוי קמטים, לפסל את השפתיים, לפסל את האף, למלא קמטוטים קטנים, ובעצם לשחזר את הנפחים שעבדו. חומצה הילורונית יכולה להחזיק עד שנה, אפילו שנה וחצי במקרים מסוימים. זה תלוי באזור ההזרקה, כמות ההזרקה וסמיכות של החומר.